טוב, הבטחנו לכם פה משחקי אלוהים. בהחלט. מה נשמע? אני יכול להגיד משחקים, משחקים... מקסימום אנחנו נעניש אותך בעולם הבא. או שתתפלל חזק כדי שלא יענישו אותי בעולם הבא. נשמע. כן, מה הבאת לנו? נשמע, הסיפור שלנו מתחיל בערך לפני אלפיים שנה. סיפור חדש, יחסית, בהיסטוריה היהודית. היו שריפות, רצו לכבות שריפות. עכשיו בעיקרון, אם זה מסכן חיים, כמובן שמותר לכבות את האש, אין בעיה. מה קורה אם... זה רק עושה נזק לרכוש. אז עלו על רעיון, מה הרעיון? מניחים קדים עם מים, כשהאש מגיעה אליהם הקדים מתנפצים והמים מכבים. ובמושג ההלכתי זה נקרא גרמה. ואז זה לא נקרא כמו שאתה כיבית את האש, אלא גרמה. ואז אתה בא ואתה שואל אותי פעם בכמה זמן. מה, אתם עובדים עלינו? מה זה התכמונים האלה? <אח> כן, תשמע, הטכנולוגיות מתקדמות בלעשות לאלוהים כמעט מה שהוא רוצה. אז התשובה <אח> היא, אני אגיד לך, אני אגיד משהו שקרוב לעולם שלך. הגנה מן הצדק. הגנה מן הצדק, אתה מכיר? <אח> אז מי של, מהצופים מה שלא מכיר, אם אנחנו אה, עושים עבירה מסוימת, ומישהו עשה את העבירה, 100% עשה אותה, אבל הוא קיבל את החומרים באיחור מהפרקליטות, או שהסתירו ממנו מידע. לא פייר שיענש על זה. <אח> <אח> יפה מאוד, לא הורגן שיענש על זה, ולכן הוא פטור. אבל רגע, הוא גנב או לא גנב? הוא עשה את העבירה או לא? זאת אומרת, ספר החוקים אומר שיש כללים מסוימים שבהם אתה לא נענש. בלנד. לא שזה בסדר גמור, אוקיי. יפה. עכשיו ואתה אני... מביא פה את החבר'ה של מכון... אה... יש, יש בצבא, הוא נקרא הלוט, הלכה הלות. וטכנולוגיה. כן. זה אה, של הרבנות הצבאית, ומה שקורה זה שהם כבר 17 שנים מפתחים... כל מיני מוצרים כדי שחיילים דתיים יוכלו לשרת. הדבר הראשון ביותר שהומצא זה מפסק שער, אה, פשוט מאוד כדי לפתוח ולסגור שער. זאת אומרת, אם זה משהו חירום, ברור שמותר, אבל אם אתה לא יודע, אז זה סתם איזה אבא שבא... הג'יפ בא או לא יודע מה. כן. זהו, אבא שבא לבקר את הילד, ואתה לא יודע אם זה חירום או לא לפני שפתחת לו את השער, אז מה שקורה, אתה פותח את השער, ובאמצעות כללים טכנולוגיים של גרמה ועוד כל מיני דברים, מניעת המונע, שלא ניכנס אליהם, עושים את זה. יש את הפנס הזה, למשל, יפה. הרעיון של הפנס הזה הוא פשוט. כשאתה מכבה אותו, הוא לא באמת כבוי. אלא... עכשיו הוא כבוי? לא, עכשיו הוא פועל. הוא דולק. אני יודע מה, אני כבר לא יודע מה אתה זה. אבל כשאתה מכבה אותו, אתה בעצם לא סוגר אותו לגמרי, אלא רק הקטנת את הזרם, את העוצמה. אז איך עושים את זה? מאחורה, לא משנה, מסבים. זה לא מה שחשוב. מה שחשוב זה גם כשאתה סוגר אותו בעצם... או נראה לך שהוא סגור והוא לא באמת סגור, הוא בעוצמה מאוד תראו, מאוד חלשה. אומר לנו פה טסלר, זה דולק. למרות שזה כאילו לא דולק. עכשיו, עכשיו זה בעוצמה מאוד נמוכה. ואז, שינוי של הזרם הוא לא כמו הדלקה וכיבול. זה דימר בעצם. דומה, נכון, דומה. עכשיו, אה, בדימר אתה סוגר לגמרי, פה אתה מדליק, אבל אוקיי. העיקרון... דרך אגב, זה משתלב מצוין עם הפטנטים של הצבא. מה עוד יש פה? מה עוד יש פה? אני רואה פה מלא כפתורים. גם קודן. כשאתה נכנס, אתה רוצה להיכנס לחמ"ל, אז אתה מפעיל קודן. זה מותר, קודן? שוב, באמצעי... באמצעי התקלי הזה שפיתחה הרבנות הצבאית... Uh, אתה יכול לתקתק את המשקר. אתה עושה uh, הכי הרבה, מה שהכי הרבה זה הולך קודן אצבע. אתה שם את האצבע, זה הכי מבוקש בצבא. דרך אגב, הם צריכים לקנות את זה. זאת אומרת, היחידה שלי לא מקבלת את זה במתנה. קודן אצבע זה קורא את לא זה. נכון אוקיי. מאוד. יש תהליך תמחור שבעצם כל יחידה יכולה להזמין, ומזמינים מהרבנות. אה, אה. עכשיו תשאל אותי, אז למה הם לא עושים את זה באזרחות? כן. או, יש למשל מוצר אחד של, של נרות שבת חשמליים, שהם באמת קונים מצומת. את השאר הם מפתחים לבד. מדוע? א', כי הם רוצים שזה יהיה הכי מהודר, והם גם רוצים להוזיל עלויות. כל היחידה זה רק חמישה חיילים וקצינים. מה זה? ו מה הבאת לי פה לחצן שבת? או, גם... זה הלכת לחצן שבת, זה הכי הכי פופולרי, זה קונים הכי הרבה. מה עושה? אתה שם את האצבע. כן. שם את האצבע, ואז זה פותח לך את הכניסה לחמל. אה, אוקיי. בסדר, אז כאילו קורה זה. אבל זהו, אז הוא עושה איזשהו תהליך כדי שזה לא ייחשב חילול שבת. תשמע, יש כל הזמן, תראה, בגלל הכניסה של חיילים, פעם, אני לא יודע אם אתה יודע, חיילי הסדר היו מתגייסים, או גולני או שריון. שם הקפידו על ה... כי זה היחידות ששלחו אליהם, ולאט לאט רצו, גם החיילים רצו, וגם הצבא רצה לשלב יותר. ואז צריך, יש פתרונות. למשל עכשיו, משהו ממש שמפתחים עכשיו, זה עוד לא קיים. ספינות של חיל הים, רוצים ללכת לשירותים, ויש אוטומטי, הדחה אוטומטית, אתה נכנס לשירותים, זה מפעיל את זרם המים. אז מה עושים? אז עובדים על טכנולוגיה שתאפשר את זה. טסלר, הכרנו את צומת, עכשיו אנחנו מכירים את הל"ת. הלוט? זה מה שנקרא ה-8200 של הרבנות הצבאית. שמונה של הרבנות הצבאית, רק טסלר מסוגל לאתר את היחידות המיוחדות האלה. תודה רבה, יקירי. בשמחה.